לא אשכח את מילותיו האחרונות של אבי. בני, תראה את אבי דח שלך. התחיל מאפס, ומשם רק התדרדר. עדיף תתחיל במספר אחת. והיום, אבא, אני נוסע על כנפיי את כבל האינטרנט האופטי של העתיד. הכבל שיזרים את המוזיקה, את הסרטים, את המשחקים. בלי מטוסות בסטרימינג, ובלי לקרדות בדאונלואוד. אינטרנט שלא עוצר, no matter what, no matter. חסר פה מטר. Living for nothing or dying for something. לקוחות בזק בינלאומי, בימים אלו אנו מסיימים להניח את כבל האינטרנט התת-ימי הישראלי הראשון, ובקרוב נשיק את רשת האינטרנט בביצועים הטובים ביותר לגולשים במהירויות גבוהות, Power NGN, בזק בינלאומי.